חלבון שוקור, חלבון שוקור, חלבון שוקור. חלבוני שוק הקור הינם קבוצה של חלבונים אשר מופרשים כתגובה לחשיפה לטמפרטורות נמוכות. חלבונים אלו משחקים תפקיד חשוב בהתאקלמות של התאים ללחץ של הקור. החלבונים נמצאים בדרך כלל בנוזל התא ומסייעים להגן על התא דרך ייצוב ואיזון של מולקולות ה-RNA וה-DNA, מונעים את ההידרדרות שלהם עקב החשיפה לקור. החלבונים הללו מקדמים את היכולת ההישרדותית של התא, משמרים את הפעולות החשובות של התא בזמן החשיפה לקור. הם מאזנים את ה-RNA ומונעים קריסטליזציה של עברונים חשובים בתא, וכך מחזקים את ההישרדות הכללית שלו. החלבון עוזר לשאר החלבונים בתא להתקפל בצורה נכונה וטובה, וכך הוא מבטיח פעילות אופטימלית שלהם, והיא תישאר אפילו בטמפרטורות נמוכות. ההפרשה הקריטית שלו היא כאן בשביל לשמר פעילות אופטימלית של אנזימים ותאים אחרים. החלבון מסייע להתמודדות עם סטרס תאי. ההימצאות של חלבוני שוק קור יכולים לחסן את התא בתגובה לקרינה, לחום וכימיקלים. למעשה, החלבון מאפשר לתאים להתקיים בסביבה לחוצה ועוינת. חלבון שוק הקור, אשר מופרש בין השאר בחשיפה לקור, אמבטיית קרח, עוזר לתאים להשתקם, לשחזר פעילות נורמטיבית לאחר החשיפה לקור, והוא יודע לשחזר רכיבים ותהליכים תאים רבים שנפגעו או נעצרו עקב לחץ סביבתי או תאי. אז חבר'ה, תיחשפו לקור ותיחשפו לאמבטיות קרח.